פה הגעתי לחברי היקר, אייזיק מנחם, התפללנו פה, וביקשתי ממנו שישתף משהו ייחודי, משהו שיכול להעביר את המסר מי זה היה אבא היקר שלו. אז לעילוי נשמת מוישה בן רבי יצחק אייזיק, שזה לעילוי נשמתו. אבא היה בן אדם פשוט מאוד. יהודי פשוט בהגדרה פשוטה, ולא שהוא באמת לא עשה דברים ולא היה לו דברים. עבר בחיים המון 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 דברים, עשה המון המון עשייה. מתחילת חייו התעסק המון המון בספורט, והוא היה מרצה ואיש אקדמיה ותואר של דוקטורט, עשה המון המון דברים. באיזשהו שלב הוא טיפה ככה נחשף לאיזשהו פן בעומק של התורה, בזה, ובעצם בזמן התחזק, התקרב, עלה לירושלים, לקח את כל התכונות וכל מה שהיה לו, התעסק בזה בתורה. בעצם התחיל כל הנושא של הדילוגי אותיות בתורה וכל הדברים, התעסק בזה המון, הרצה, החזיר בתשובה המון. אבל אחרי הכל ותמיד הוא היה איש פשוט, איש אמית, לא חיפש מעולם לא כבוד. למה שהיה לו כל מיני דברים שהוא עשה, ואנשים לקחו את זה וגנבו את הדברים שהוא המציא. מעולם הוא לא רב עם אף אחד, לא התווכח עם שום בן אדם. בחיים שלי לא שמעתי אותו משקר. או אומר משהו שנשמע, נימה אולי אפילו שמשהו שנשמע כמשהו של האמת. בחיים, גם שניסינו, היה כל מיני סיטואציות, אמרנו, תגיד ככה, תגיד. ניסה לומר שום דבר. פעם אחת, משהו קטן, מצחיק. הלו, פעם קיבל איזשהו דוח על איזושהי עבירת תנועה. הוא חשב שזה לא מגיע לו, איזושהי סיבה. כאילו, המעשה הוא עשה, אבל הוא חשב שלא, לא יודע. קיצור, הוא התעקש, הוא רוצה ללכת למשפט, הוא פולה, קיצור, הגיע למשפט. עכשיו, שופט, בא בית משפט, מה אומרים לשופט? אני אומר לשופט, לא התכוונתי, זה היה ככה, לא בדיוק, זה בנסיבות כאלה, אתה מסיים, יש השופט, יגיד לך, אתה יודע, אבל אני אבטר לך, הוא יוריד לך את המעט. מגיע השופט, אומר, כן, מרקץ, אתה מרשם שעשית כך וכך, מה יש לך להגיד להגנתך? לא, זה מה שעשיתי. אומר לו, אז מה אתה רוצה? לא, לא חושב שזה צודק, כי לא יודע, אבל כן. זה היה כאילו, אז בתור ילד, כאילו, כמו צחקת, כאילו, מה אתה הולך למשפט? אם אתה הולך להגיד לו, שווה זה מה שעשיתי, מה אתה רוצה ממנו? אתה מגיע, תגיד כמו, תגיד. זה מה שראה. זה איש ישר, איש אמת. מעולם, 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 לא שום דבר שהיה נראה לו אפילו שיכול להיות זה, ודאי לא להרוויח לעצמו. לא היה לו אצלו פוליטיקות ולא שום דעות ועניינים, כולם היו יהודים, כל יהודי היה אנטי. אבל צריך גם סתם כל דבר, בחיים הוא לא היה אומר בן אדם. היה צורה יהודי או ישמעאלי, ככה. כאילו, עכשיו אני אומר, כאילו, מי זה, לא, ניגש אליי בבוקר זה יהודי, ואמר לי ככה, ניגש אליי, זה, הנה פה עכשיו יש, בוא נעצור ליהודי הזה, הכל צורה, כאילו, יהודי, לא, לא, בן אדם, לא, אין את המושג כזה. או גוי, ישמעאלי, או יהודי, כולם, אין סוף. וזהו, היה לו באמת, כאילו גם אני מגיל קטן, חונכנו בעצם לא פוליטיקות ולא דעות ולא מלחמות ולא הכל, כולם יהודים וצריך לעשות מה שצריך לעשות ושעושים משהו עד הסוף, בצורה אמיתית, לא חצי עבודה לעשות איזשהו, לכתוב איזשהו מאמר על איזה משהו ולהגיד הנה עשיתי, אתה לוקח משהו, אתה חוקר משהו עד הסוף, והיה יכול לקחת ללמוד, הוא היה לומד כל מיני דף היום, לפעמים אני נתקע באיזושהי מילה ככה בשיעור שהיה נשמע לו ככה מוזר, שאנשים ככה, אומר רגע, היה יכול לשבת שנה וחצי מהבוקר עד הלילה, זאת אומרת, עוזב את הכל, כאילו זה מה שהיה בשנים האחרונות עושה. היה לוקח מילה שנה וחצי, לא עושה כלום, רק סביב המילה הזאת. וזו מילה ברש"י, שנה וחצי, לקח מחקרים ועשה עבודת דוקטורט על איזושהי מילה. הוא מוציא איזשהו, בסוף היה לו, יוצא לו איזה חידוש או איזו הבנה מיוחדת. תמיד שולח לרב חיים קניבסקי לשמוע אם החידוש שלו נכון או לא. תמיד רב חיים קניבסקי אמר לו, נכון, ראוי, יש לפרסם, כל מיני דברים כאלה. וחיזק אותו מאוד, היה באמת ככה, כל מיני, סתם איזה מילה, פעם רש"י, יש איזה מסכת, רש"י אומר שם משהו, מדברים על כל מיני דברים של טומאה, אז יש משהו מחצלת, אז רש"י אומר קטנות וגדולות. וגמרנו, קטנות וגדולות, כאילו יש מחצלות קטנות וגדולות, נגמר הסיפור, הוא קרא את זה, כאילו, מה רש"י בא להגיד קטנות וגדולות, כאילו, מחצלת, נאמר, הנה, קטנות וגדולות, כאילו, מה החידוש פה באיזשהו משהו. הלך וחפר, חפר, חפר על הסיפור הזה בלי סוף, וחקר את הנושא הזה הרבה הרבה זמן, ובסופו של דבר יצא לו הבנה שלא רש"י לא אומר קטנות וגדולות, קטנות הוא גדולות. מה זה גדולות? גדולות זה כלואות, שזה דווקא איזשהו שטיח או חתיכת בד שהיא קטנה בגודל מסוים והיא כלואה. שתיבהר באיזשהו משהו מסוים. עכשיו זה משנה את כל התמונה לגמרי, כאילו, מעולם שום בן אדם לא יתעמק על הדבר הזה. קטנות וגדולות, כולם שיכולים, לא יודע, עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים, לא יודע מה.
שאחר זה בכלל מכנס, כאילו, לא נכון, זה בדיוק הפשט, כאילו, זה דברים כאילו קטן, עכשיו זה כל מיני חידושים שיצאו לו מכל מיני, עכשיו, הוא לא, זה משהו זה, יש אקדמיה, אם אין לנו יסודי ורציני, פתאום נתפס באיזשהו משהו, עד הסוף, עד שהוא לא מוציא את הבום, את האמת, לא יצא. לא, פה עכשיו נותן לו לחוברת הזאת, איזשהו לאחרונה, עלה לו בשנה האחרונה, את הנושא של אגבי, איך עושים אגבי בצורה נכונה. אתה מגיע לבית כנסת, אחד עושה חצי לכאן, חצי לכאן, אחד עושה סיבוב שלם מכאן, אחד עושה סיבוב שלם מכאן, אף אחד לא באמת יודע מה הוא עושה, כל אחד עושה איך שזורם לו. יצא לו, הוא התעמק בזה הרבה הרבה, כמה חודשים טובים, יצא לו איזושהי נוסחה איך צריך לעשות אגבה. ושלח את זה רבחן מכניסי, רבחן מכניסי אמרנו שזה נכון, לא ראוי לפרסם את זה. אז הוא לא הספיק הרבה לפרסם את זה. אחרי אנחנו שמענו פה השנה האחרונה, כל בן אדם שהוא פגש אותו, דאג שהוא היה מסתובב להם, לוקח טרמפים מכאן לכאן, על הדרך ככה מספר להם רק בשביל להכניס את זה. אז כמו התפסנו את זה. ואם כבר מסריטים, אז לפי מה שבסופו של דבר, אולי זה מישהו יקפיד על זה, זה יהיה לעילוי נשמתו. האגבה הנכונה בסופו של דבר, צריך להעמיק בעניין הזה, זה כתוב פה. אבל איך שעושים אגבה בצורה נכונה לספר תורה אשכנזי אחרי הקריאה, כי יש בזה הרבה דעות. לוקחים את הספר, מרימים אותו, מסתובבים רבע סיבוב לכאן, מחכים כמה שניות, ואז בעצם עושים סיבוב שלם ברבעים, כאילו עושים רבע לכאן ממתים כמה שניות, רבע לכאן ממתים כמה שניות, כמה שניות, כמה שניות, סיבוב שלם, ובעצם ככה צריך לעשות אגבה על פי הלוחם. זהו, ואם מישהו מתחזק במשהו, במידת האמת, במידת הפשטות, במידת האהבה, והדברים האלה, היה זה לעילוי נשמתו של רב מוישה בן יצחק אייזיק, יישר כוח מוישה לך על הכל. בשורות טובות.